Лёля. Я этого тётя тебя за куртку подержала, чтобы не упал, это не я. Всё. Деда. Едем. Ню-ню-ню. О, мама, Сеня. Сёма. Ой, молодец. Асе, акум, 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 асе. גם היא רוצה. תמסור לה, תמסור לה, תמסור לה ותמסור לטליה. שלוש. סיימון, למעלה. Yofi, Simon.
Оп, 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 оп. Йофи, йофи. Йофи, פליסטרופ. יופי. כל הכבוד, לא חשוב, הוא לומד, זה בלמידה. הוא עכשיו לומד אז הוא רוצה לבד. למעלה? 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 טליה, בואי, הולכים, סיימנו.